הוא נולד לפני 48 שנים במושב אלמה בגליל. אמו הייתה מורה ואביו שעלה מלוב היה מנהל בית ספר ובהמשך ראש מועצה אזורית מרום הגליל. כשלמד בחטיבת הביניים נהרג אביו בתאונת דרכים. בשנת 96 השתתף כקצין בקרב בקבר יוסף, נפצע קשה והובחן כסובל מפוסט טראומה. 2019 נבחר לראשונה לכנסת ולאחר הבחירות האחרונות מונה לשר העלייה והקליטה. אורח עניין אישי הוא חבר הכנסת אופיר סופר. השר אופיר סופר, שלום. שלום. טוב, אנחנו נפגשים גם בימים של תקציב, שערוכות מאוד סוערות. מצד אחד, אנשים שמאוד מרוצים מהתקציב הזה, ומצד שני, אנשים שמרגישים שנשכחו. את אלה שמרגישים שנשכחו, אתה מבין? קודם כל, אני תמיד משתדל לחשוב על כולם. גם על אלה שמרגישים שנשכחו, או שטוענים שהם נשכחו. בסוף הציבור לא באמת יודע מה קורה. יש אופוזיציה, יש קואליציה. כל אחד משחק את התפקיד שלו. תמיד הקואליציה תגיד שזה התפקיד חסר תקדים, והאופוזיציה תגיד שזה גם חסר תקדים, וזה קטסטרופלי. אני חושב שאנחנו ניסינו לעשות את מה שטוב למדינת ישראל. אני מאוד סומך על שר האוצר, כי אני מכיר אותו לא מעט שנים. ואני אומר שבהקשר האישי, אני חושב שזה אחד האנשים שהישרות הערכית שלהם, את יודעת, אפשר להתווכח מה הערכים שהוא נושא, אבל הישרות הערכית שלו, אני חושב שהם מהגבוהים בכנסת, ואני מאמין שהוא עושה לטובת מדינת ישראל. איך תסביר שחלק ממפלגות הקואליציה אומרות, זה תקציב מגזרי, אפילו מפלגת עוצמה יהודית שהייתה עד לא מזמן שותפה שלכם, ואין לה יותר מדי אינטרס לצאת נגד הקואליציה, אומרת, הלכתם מלא מלא רק על המגזר שלכם, על הבוחרים שלכם? תראי, בסוף השבוע אנחנו נשב, לא יודע, ממאכלי גבינה, ממאכלים אחרים, נחגוג את חג השבועות, העברת התקציב תהיה מאחורינו. מה שקורה בינתיים, זה עניין פוליטי וזה לגיטימי. יש כאלה שמושכים את זה קצת יותר מדי, יש פחות מדי. חלק מהעניין גם זה לנסות להסדיר את העניינים, ואני מאמין שחלק מהדברים יסתדרו, לא הכל יהיה מושלם. אי אפשר בסוף. ההחלטה היא זה על מה לוותר ועל מה לא לוותר. יש לנו אתגרים. יש אתגר כלכלי מורכב מאוד, יש אתגר ביטחון פנים מורכב מאוד, יש אתגר במשילות שהוא מורכב מאוד, יש הרבה דברים מורכבים מאוד. אבל אני מאמין שמדינת ישראל תמשיך להתחזק ותמשיך להיות מצוינת, כמו שהייתה 75 שנים. אבל אני רוצה לשאול אותך כשר בממשלה הזו, וגם כאדם שמקורב לשר האוצר, האם אתה יודע להגיד לצעיר בגבעתיים, בתל אביב ובכפר סבא, כן, דאגנו גם לכם, התקציב הזה הוא גם עבורכם, ליוקר מחיה, לכל מיני דברים אחרים. וואו, התקציב הזה הוא קודם כל. קודם כל, קודם כל, לדאוג לכלכלה חזקה, ככה אני מבין. ולסוגיות האחרות שהתחייבנו עליהן, שהזכרתי אותן קודם. אני חושב שאם יש משהו שאפשר להגיד על בצלאל, זה שהוא לא חושש ממאבקים ומלחמות. הוא בן אדם שמאמין שצריך לפרק מונופולים. הוא מאמין שבסוף לא צריך לשים את הפופוליזם בשביל לשפר את יוקר המחיה. ואנחנו רואים שהוא עושה את זה. זאת אומרת, רואים את זה גם בתהליך, ואני מאמין שגם בתוצאות אנחנו נראה את הדברים האלו. פה צריך גם לומר שצריך לקוות שגם עוד דברים ישתלבו ויסתדרו, כי לא הכל תלוי בנו. זה אומר שאנחנו הולכים לקדנציה של פירוק מונופולים, של כניסה חזיתית שלו בחברות הכי גדולות, בכל מי שמעלה מחירים? תקשיבי, זה באמת, התחום העיסוק המרכזי שלי היום, זה מה שנקרא עידוד עלייה. אבל מהקצת שאני קצת מכיר את בצלאל, ומהשיחות אוף רקורד והשיחות האחרות, כן, זה הכיוון. הבחור בדרך כלל מתכוון למה שהוא אומר, ואני מקווה שיצליח. טוב, אני רוצה לשאול אותך קצת על הרפורמה המשפטית, היא אמנם קצת נשכחה בצד, אבל עדיין היא הדגל... לא נשכחה, היא קצת ירדה. היא קצת ירדה מתחת לרדאר, ועדיין זו אחד מהדגלים אולי המרכזיים של המחנה שלך, שלא לומר של המפלגה שלך. הרגשת נוח עם כל מה שקרה פה בחודשים האחרונים, ברמה האישית? תראי, אני בן אדם שמאמין בתהליכים יותר, מה שנקרא, ליניאריים, אבוציולוגיים, הדרגתיים, ופחות, מה שנקרא, בלכבוש את הכל בסערה. אני חושב שהתוצאות קצת מדברות בעד עצמן, וטעינו בתהליך. זה לא אומר שטעינו במהות. אני עדיין חושב שעם ישראל מעדיף ורוצה רפורמה במערכת המשפט. אני חושב שבנסיבות הללו, טוב לה שהיא קצת ירדה וקצת נרגעה, ובסוף אבל אי אפשר יהיה לשכוח אותה בצד. אנחנו נצטרך לקדם אותה, ומוטב שזה יהיה בשיתוף ובשיח. זה בכלל טוב שהרבה דברים שהם כל כך קריטיים,
תמיד יוכרעו בצורה הזאת. אם כי צריך לומר בהגינות, וזה חשוב שהדברים יאמרו, היו כאן בחירות. היו כאן בחירות. ואי אפשר לזלזל בקולו של העם, ולא בתהליך הדמוקרטי. זו אימהות הדמוקרטית. השאלה, כשאתה רואה את הרחובות בוערים, הרבה מאוד צעירים וגם מבוגרים שיוצאים ואומרים לכם, אתם ממשלה נבחרת, אבל הגזמתם, אזהרות הכלכלנים, ראשי שבק, ראשי מערכת הביטחון, שאתה היית חלק ממנה, עוד מעט נדבר על זה. זה לא אומר לך, אולי בכל זאת, גם במהות אנחנו צריכים לחשב מסלול? אז אני אמרתי שלפעמים התהליך לוקח את המהות חזק מדי. זה חלק מהדברים שהיו כאן. מלכתחילה אולי כדי לנסות לייצר איזשהו מסע ומתן או דברים כאלה ואחרים. וגם, את יודעת, כל דבר בחיים שאנחנו עושים אותו פעם ראשונה, נכון לפעמים לקדם פיילוט או לקדם שלב א' ואחר כך שלב ב'. אני חושב, ויש לי הרבה מה לומר בהקשר הזה, אני לא בטוח שנכון לומר את זה, אבל גם על תהליך המחאה יש לי הרבה מה לומר, ולא דברים פשוטים. פשוט רק יש מספיק אנשים שאומרים את זה, אז אני מעדיף להגיד את הדברים המחברים, והדברים שיותר, מה שנקרא, ישקינו את האווירה הנכונה. למה? כי אתה חושב שהמחאה גם כן עברה את הגבול? אני חושב חד משמעית שהמחאה השתמשה בכלים שהם אינם לגיטימיים במדינה ציונית. לבוא ולהגיד, אני מוציא את השקעות ההון שלי כפעולת מחאה, זה בעיניי כמעט כמו סירוב פקודה. סירוב פקודה זה הרבה הרבה יותר גרוע מזה. וזה לא משנה אם התכוונת או לא התכוונת. אם אמרת רק שתהיה סיטואציה היפותטית שלא נגיע אליה, המסגור היה כזה. זה מסגור שהכניס את צה"ל, וזה לא משנה אם רק את יחידות המילואים או את הסדירים, אבל הוא הכניס את צה"ל כמותג לתוך השיח הפוליטי. אתה יודע מה, אז בהקשר הזה... זה אירוע חמור מאוד. אז בהקשר הזה אני רוצה שנראה יחד את הקטע הראשון. האירוע המשמעותי בעיניי זה ההתפרקות של צה"ל בגיבוי של רמטכ"לים לשעבר, של מפקדי חיל האוויר לשעבר, וזה שאין פה מפקדים שקמים יום-יום, 24 שעות ביממה, ואומרים, הכלי הזה מחוץ לעסק, הכלי הזה מחוץ למערכת, הכלי הזה לא, על זה צריך לעלות ולדבר, כי התקשורת לא עושה את זה, ואף אחד לא יעשה את זה. זה מכעיס אותך. מאוד. למה? אני חושב שמפקדים, אגב, אני דיברתי פה על מפקדים שיושבים בתוך הכנסת, להיות מפקד, מה שנקרא, הדוגמה האישית היא לא פר תפקיד ביום שאתה ממקף, שאתה ממם, שאתה רמטכ"ל או שאתה מגד. הדוגמה האישית זה חלק ממהות האישיות שלך, כי החיילים שלך ממשיכים להסתכל עליך, בין אם אתה כבר בתפקיד, בין אם לא. זה חינוך, זה דוגמה אישית, זה לא משהו טכני, זו לא מניפולציה. וכשנחצו כאן קווים אדומים, ונחצו כאן קווים אדומים, לא די בציוץ רפה ולהגיד, דברים האלה לא בסדר, ויחד עם זאת אני בעד זה וזה וזה, ואלה דברים שעוד שמענו גם כן לאחרונה. החרדים הם ככה וככה, וזאת אומרת, יש פעמים שצריך להגיד אמירות ברורות, גם כשזה פוגע לך באלקטורט, כי אתה צריך גם לכוון את האלקטורט שלך קצת ולהגיד להם, חבר'ה, איבדנו כיוון. אבל אומר, האלקטורט היצרני הזה, הטייסים, הלוחמים שהשתתפו בעצמו. אני יכול להתווכח על האמירה המאוד קשה הזאת, כן? יש דברים על היצרנים והטייסים, ומי נושא בנטל ומי פחות נושא בנטל. תכף נרחיב על זה, כי יש גם על זה מה לדבר בממשלה שאתה חבר בה. אבל כשהם אומרים לכם, אתם הפרתם את החוזה שלנו מול המדינה הזו, אתם לוקחים אותנו לדיקטטורה, אנחנו לא מוכנים ללכת למסלול שאתם לוקחים אותנו לצד ההתראות ולצד כל מה שקורה. אז אתה לא יכול להבין, אנחנו אומרים, אנחנו התכנסנו למדינה דמוקרטית, לא לדיקטטורה. חד משמעית לא. יש פה גבול לכמה אתה יכול להאמין לקמפיין ציני פוליטי שהולכת להיות כאן דיקטטורה. אם את חושבת ש64 מנדטים שיושבים כאן זה אנשים בלתי שפויים עם חוסר אחריות כלפי הדמוקרטיה הישראלית, זה כאילו, זו בעיניי הזיה. עכשיו, יש אנשים, לצערי פגשתי את זה, שאשכרה מאמינים לפייק הזה. עכשיו, הפייק הזה זה תוצאה של עבודה של אולפנים, זה תוצאה של עבודה מסוכנת של פוליטיקאים, בראשם יאיר לפיד, ואני לא ממהר לתקוף אנשים ברמה האישית. כי אומרים, קהלת מנהלים אתכם, וקהלת בהרבה מאוד סוגיות, יש להם דעה קיצונית. אף ארגון לא מנהל אף אחד. לאנשים יש שכל ישר, הם יכולים לקבל כל החלטה שהם רוצים, אנחנו שומעים עמדות מכאן ומכאן, אגב, אני על קהלת לא מסכים בהרבה דברים, אני חושב שהדברים באמת לפעמים הרבה פעמים הם קצת קיצוניים, לא קצת, הם קיצוניים. התהליכים בהנהגה הציבורית הם קצת יותר מהמתמטיקה הצרופה. ואני חושב שזה חלק, והתרבות הישראלית היא שונה מהתרבות האמריקאית שמגיעה הרבה פעמים ביחד עם מכון קהלת. יש לי מה לומר בעניין הזה, אבל אני רואה כרגע דיברנו על המחאה. המחאה הזאת, בעיניי, איבדה כיוון. זאת אומרת, איבדה כיוון, היא שקטה. בעוצמות ובמה ביחס,
ואנחנו עברנו כאן אירוע חברתי מאוד מאוד קשה, ושלא בצדק. אבל אני אומר, את כל זה אני אומר, אחרי שאני כמה חודשים אומר, ואם לא אמרתי מספיק ברור, לנו יש אחריות, שלוש אצבעות זה אלינו, אנחנו השלטון, אנחנו מנהיגים, אנחנו מובילים את התהליכים, כן. ויש לנו 64 מנדטים. יש לנו מנדט ציבורי. לא הגענו כאן לחצי שנה, ולא לשנה אפילו. הגענו לשלוש, ארבע שנים. אפשר לנשום ולעשות את זה הדרגתי. אפשר לעשות את זה הדרגתי, אפשר לעשות את זה עם תהליך הסברתי נכון, ובדרך כלל, אם תעשה את זה גם עם הקשבה, ואפילו גם עם הבנות, זה עוד מדרגה מסוימת, אז גם הדברים יחזיקו אחרי, לא רק בקדנציה שלך, אלא גם בקדנציה אחר כך. אגב, שילמת מחיר על הקו המתון שלך, בתוך המפלגה שלך, בקהל שלך, כולם ככה ססים לרוץ קדימה, ואתה אומר, רגע, רגע, בואו ננשום. אני לא יודע. אני חושב שאני מאמין בדרך מסוימת. לא קיבלת אס-אמסים, תגובות, פעילים? אגב, קיבלתי לא מעט אס-אמסים שמאוד מוכרים ומעריכים, וחשוב להם שהכל הזה יישמע. בדרך כלל זה קול שהוא פחות קולני, אז גם ממילא הוא פחות מעניין וגם פחות שומעים אותו, אבל זאת האמת שלי. וכשדיברתי לפני כן על המפקדים, אז מה טענתי? טענתי, חבר'ה, יכול להיות שאלקטורט אומר כך, אבל אנחנו צריכים להגיד דברים טיפה אחרת. אני חושב שזו האחריות שלנו כלפי מדינת ישראל. אני רוצה לשאול אותך, דיברנו קודם על דיברנו על חברה יצרנית, כן או לא. אתה מגיע ממגזר שאין מה לומר, הוא נושא בנטל, הוא משרת בצבא, הוא משלם מיסים, הוא משתלב בשוק העבודה. אחרי הקמפיין האכזרי של השנתיים האחרונות, התחושה היא שאנחנו משתמטים, לא תורמים. לא, דווקא אנשי הציונות הדתית, אני לא חושבת שמישהו יחלוק שהם משתלבים ביחידות הכי בכירות ואיכותיות בצהל. ועם זאת, שתי מפלגות גדולות שמרכיבות את הממשלה הזו, ויש היום ויכוח בכל בית בישראל על כך שהם חברה לא יצרנית, שלא רוצה להשתלב, שיש גם סימן שאלה על כמה מיסים משלם מי שלא עובד, או עובד ברבע משרה ודברים מהסוג הזה. אתה מבין את הביקורת? קודם כל, אני חושב שאנשים שמשרתים ונמצאים בחזית הלחימה, אני מבין את הביקורת. אני לא מבין את הביקורת מאנשים שמשתמטים, או שהם כביכול נושאים בנטל בצורה כזו וחריגה וכולי. רוב המבקרים הם אנשים שמשרתים. לא, תכף אני אדבר על זה, בסדר? אפשר לדבר על אחוזי הגיוס והכל, אבל אני כן מבין. אני רק רוצה לומר לכולנו, שאלה היא באיזה דרך אנחנו נקרב או נאפשר לחרדים, בסופו של דבר להשתלב בשוק העבודה, להשתלב בגיוס. ואני חושב שהדרך, אחד, צריך להגיד, האמת, החרדים הם פחות חרדים מבעבר. הם הרבה יותר, אפילו אפשר לראות את זה בהתנהלות בפרלמנט, בכנסת, בקואליציה, הם הרבה יותר מעורים, הם הרבה יותר, זה לא אותו דבר. וגם כשאתה יורד למטה, לשטח, אתה פוגש הרבה יותר מעורבות בשוק העבודה, הרבה יותר אנשים שהולכים ללמוד לימודים אקדמיים, הרבה יותר אנשים שחיים ומשלבים גם חיים של תורה וגם חיים של עבודה. נכון, זה רחוק ממה שהיינו רוצים לראות, אבל צריך לומר, צריך להגיד אחד, שגם ללימוד התורה יש ערך, בוודאי יש לו ערך, ויחד עם זאת, יש דרך להוביל תהליכים. דיברנו על הרפורמה, אז גם ברפורמה הזאת יש דרך להוביל תהליכים. לא תמיד במלחמות אנחנו נשיג את הדברים. עכשיו אני אגיד לך, כשמדברים על שירות צבאי, כשוויון בנטל, זה אותי מתסכל. אני רוצה שידברו על השירות הצבאי כערך, כעל התנדבות, כעל הוקרה, כעל לתת יותר ללוחמים. 100%, אז יש כאלה שעושים את זה. איך אבל... אפשר לעשות את דקה, זה? כל כך הרבה כאן לא משרתים. דקה רגע אחד. ואני רוצה לומר לך שיש לנו בעיה קשה עם ירידה במוטיבציה, בגיוס, הציבור הכללי בכלל. והציבור הכללי מכל המגזרים, מכל החתכים, בין אם זה בציונות הדתית ובין אם זה בציבור הכללי בכלל. ואני חושב שהסוגיה הזאת צריכה להטריד אותנו לא פחות, ואנחנו לא מתעסקים בה. מה אנחנו מתעסקים לא מעט? שהם ישרתו. זה זכות לשרת. ואני חושב שאם זו זכות לשרת, אנחנו צריכים לדבר קצת רבה, לפעמים, אולי, שנייה, דווקא המסר שנייה. לחברה החרדית פה יותר צריכים, חד צריך אנחנו להיות. צריכים לדבר על פחות על שוויון, על יותר שמי שנושא יותר בנטל יקבל יותר. ואני מתכוון גם לדברים הקלים והפשוטים, כמו שיעורי קרקעות ללוחמים, מענקים ללוחמים, ואלה דברים שאנחנו יותר ויותר רואים אותם מתקורים בשנים האחרונות. וגם כן, אנשים שנפצעו בנסיבות קרביות וכולי, אני יודע שזה לא פופולרי לומר את זה, אני יודע שאני מהיחידים שמדברים על זה כאן, אבל צריך גם בהם לטפל בצורה אחרת. למה הממשלה שלך לא עושה את כל הדברים האלה לכאורה? אז אתה יודע, הכי מתאים אולי לעשות את זה, לתגמל את המשרתים, לתת להם יותר, להגיד,
כן, יש פריבילגיה למי שתורם ונושא בנטל. ואני אמרתי שיש אנשים שאומרים את זה, ויש אנשים שמקדמים את לא, זה. לא, השאלה מי עושה את זה. יכול לומר שאתמול בדיון בממשלה זה עלה אליי את זה, השר יואב קיש, שהוא קידם לא אחת את המדים ללימודים, ואמר שלגבי קרקעות, יכול להיות שצריך לייצר דיפרנציאליות בהקשר של הזה, וראש הממשלה גם גיבה את זה. והיה לנו דיון על ה-PTSD לפני שבועיים בממשלה, דיון לא פשוט, קשה. וראש הממשלה דיבר על ההבדל בין PTSD רגיל לקומבט PTSD, זאת אומרת, הוא קיבל את עמדתי בעניין, והתקיים על זה דיון. הדברים קורים, אבל צריך לומר, זה תהליך כן. שהחברה הישראלית, הוא חייב להיות ביחד עם החברה הישראלית, אוקיי. כמו כל דבר, הוא לא מנותק. טוב, אני רוצה לעבור איתך לשאלון, הקונספט הוא שאתה עונה כן או לא, למרות שהשאלות הן מורכבות, נעשה ניסיון. מבינה שהשאלות האלה הן הכי לא רציניות, נעשה, אבל בסדר. נעשה ניסיון, מעברון וחוזרים. האם נאשם בפלילים יכול לכהן כראש ממשלה? כן. האם צריך להגביל את מספר הקדנציות של ראש ממשלה? לא. האם צריך לחוקק את פסקת ההתגברות? בגדול כן, דיברנו מספיק על הרפורמה. האם הפוליטיקאים צריכים לבחור את השופטים? גם. האם לבטל את עבירת המרמה והפרת אמונים? צריך קצת יותר להעמיק בזה. האם ישראל צריכה הפרדה בין דת ומדינה? לא. האם להפעיל תחבורה ציבורית בשבת? לא. האם צריך לגייס את החרדים לצהל? דיברתי על זה בעריכות. האם צריך להגדיל את הקצבאות לאברכים? לא שמעתי על צורך כרגע. האם מוצדק לערוך חיפוש אחר חמץ בכניסה לבתי חולים? צריך שנכבד אחד את השני. האם לבטל מיסוי על משקאות מתוקים וכלים חד פעמיים? זה נחוץ? זה לא בריא. האם צריך לגזור עונש מוות למחבלים? צריך ללמוד את זה, ואם יוכח שזה באמת מביא גורם הרתעתי משמעותי, אז כן, במידה ולא, צריך לבדוק את זה. האם צריך לאשר לגליזציה של סמים קלים? לא. האם צריך להשוות שכר נשים לשכר גברים בחוק? בהגדרה. האם צריך לקצר את שבוע העבודה בישראל? זה יכול להיות רעיון טוב, ואפילו יכול לתרום גם לנושא דת ומדינה, חוץ מזה שצריך לעבוד קצת פחות. אוקיי. טוב, אני רוצה לדבר איתך קצת על הסיפור האישי שלך. יש לך ועדה בכנסת שאתה ככה משקיע את כל כולך בוועדה הזו, אבל אני רוצה להתחיל מהסיפור האישי שלך. מתגייס לצבא. קודם כל, אתה יודע מה, בוא נתחיל ילדות. הילדות שלך, אתה בכלל גדל בגליל, נכון? כן. בית לשני הורים שהם מורים? אבא התחיל בתור מורה, אבל אני בעיקר זוכר אותו כאיש ציבור. וזה בית שאתה יכול לתאר קצת, החינוך הוא חלק בלתי נפרד ממנו, יש דחיפה למצוינות, או איך זה עובד, או כל אחד פשוט קם ונהיה מה שבא לו. אני לא יודע אם הייתה בהגדרה, בידים, כשאבא ואמא הקימו את הבית, אבל בתוצאות זה נראה כך. ובאמת גדלנו מאוד מאוד רחוק, אני אומר מאוד רחוק, כי מושב אלמה שלפני 30, 40, 50 שנים, זה יותר רחוק ממושב אלמה של היום, כי היום הגלובליזציה, האינטרנט, המדיה, זאת אומרת, די צמצמה את הדווח, וגם התחבורה והכבישים. וכן, רואים משם יותר את מרון הרס מאשר את צפת לצורך העניין. אז זה המרחק. ואני חושב שהשליחות הציבורית הייתה מאוד נוכחת בבית. בין אם זה אצל אבא, בהתחלה כסמנכ"ל ארגון קניות הגליל, ארגון שעסק בהיבטים הכלכליים של ההתיישבות החקלאית, מושבים, קיבוצים וכולי, אחר כך כראש מועצה, ובין אצל אמא, מעבר להיותה מחנכת ומורה, זה ממש בפעילות ביישוב, ושיהיה את טקסי יום הזיכרון ויום העצמאות, ושהחגים יראו כך המון המון השקעה בקהילה. אתה לא יכול להתרגל למשהו אחר. אגב, מהבחינה הכלכלית, אתה זוכר להגיד, אם איזה בית שיש בו רווחה כלכלית, או דוחק, או מעמד ביניים? אני חושב שלא היה לנו אף פעם דוחק כלכלי, אבל גם אף פעם לא היה בורגנות. זאת אומרת, אני לא מבחירה, זוכר. או זה פשוט חינוך לאורך חיים צנוע? נראה לי שחיינו בצורה סבירה לחלוטין. כנראה יותר מבחירה, כן. ואז בעצם בכיתה, כשאתה בכיתה זין לדעתי, נכון? בחטיבת הביניים, קורה אירוע שבעצם משנה את החיים של המשפחה. כן. אבא שלך נהרג בתאונת דרכים. כן, אני צריך להגיד את זה בקונטקסט של אפרופו פריפריה ומרכז. יש מקום שנקרא מדרשיית נועם, שני האחים הגדולים שלי למדו שם, היה גם סרט עכשיו לאחרונה. זה אחד המותגים, מה שנקרא, של הציונות הדתית. מגיעים לשם תלמידים טובים מכל הארץ.
ההורים שלי אומרים לי, תחכה קצת, תלמד עוד באזור, ותעבור בכיתה ת', כאן אתה רץ. אני אמרתי, לא, חלמה, אני רוצה לעבור, אני רוצה לעוף קדימה. וזה מקום, המכינה למדרשייה זה מקום מאוד מאוד נוקשה, זה בכפר סבא. תחשבי שיצאתי בבוקר וב-10 וחצי כבר הייתי בלימודים. וביום שישי גם כן, אתה יוצא רק אחרי שעתיים ראשונות. זה הסעות, אוטובוסים, תחבורה ציבורית. זה תחבורה ציבורית, וזה קשוח, ואתה לא בבית. ולימודים ברמה מאוד גבוהה, ואני חווה פער מאוד מאוד משמעותי בלימודים, מאוד מאוד. זאת אומרת, באזורנו לא למדתי בכלל, הכל היה פרפקט, ופתאום אתה מוצא את עצמך במקומות פחות טובים, והאירוע הזה, הוא זורק אותי בכלל למקום אחר, לאבד את אבא, שהוא היה דמות מאוד מאוד משמעותית מבחינה ציבורית. אני אגב נהנה לפגוש כל הזמן את זקני המפדל, וכל מיני עסקנים בסביבה הזו שמספרים לי עליו סיפורים. אין כמעט שבוע כזה, דרך אגב, כולל מהשבת האחרונה, שאני לא פוגש מישהו ואומר לי, תשמע, אבא שלך היה דמות מאוד חזקה, הוא היה מאוד זה ומאוד זה. ולחשוב שהוא עשה את זה, אז זה... אני משתדל ללמוד המון על דרכו, ו... וזהו, וביום אחד זה קורה. אני חושב שאתה זוכר טוב את היום הזה. לגמרי. כן, אני זוכר שמבקשים אני להגיע לראש הישיבה, מי מגיע לראש הישיבה, מה לי ולא, איזה קשר יש לי איתו בכלל. אז הוא מספר לי שאבא נפצע בתאונת דרכים, אז חשבתי ככה בליבי שאולי הוא רוצה להדכן אותי, כי בסך הכל אבא היה דמות מאוד מורה ציבורית, אז ככה, אתה יודע, אני מסתובב כזה ואומר, טוב, בסדר, נו, אז הוא בטח בדרך הביתה, אז אני מסתובב, אומר לי, לא, לא, הוא נפצע מאוד קשה והוא רוצה שתבקר אותו. אז אני מבין שקרה פה משהו אחר, ובערך כל הנסיעה הביתה היא נסיעה מאוד מאוד לא פשוטה. אנחנו עוברים בדרך, דרך פרדס חנה, דרך מדרשיית נועם, פוגשים את שני האחים שלי שלמדו שם, ויש תחושה שקרה משהו קשה, ולאף אחד אין אומץ להגיד את זה. ואז אתה מגיע והבשורה הקשה מכל... מגיע לכאורה אמורים לנסוע לבית החולים, אבל אני רואה שהרכב של החבר של אבא מחכה, עם הפנים לכיוון המושב. ואחי שואל את פילו רוזנברג, הוא שואל אותו, אבא נהרג, אפילו היום קשה לי לומר את זה, אני כאילו רוצה להגיד לו, אלירן, תסתום את הפה, כאילו, איך תמיז לשאול את זה בכלל? וזהו, וככה זה נגמר. ונוסעים הביתה, עוד איזו נסיעה של כמה דקות, ואני מבין שאני צריך בעיקר להיות חזק. כי עכשיו צריך שאימא תהיה חזקה. בכיתה זין, ילד, עדיין. כן. יש לי שני אחים בני שנה, עוד אחרות בכיתה א'. ואתגר לא קטן למשפחה. 24 שעות מאוד מאוד קשות, כולל לוויה מאוד קשה, שלב שפשוט רציתי לקום וללכת. לוויה ענקית שאני חושב שהגיעו, קשה לי להעריך את ה... עד היום אנשים מדברים על הטור רכבים הענק שהיה, שהגיע עד לכרם בן זמרה. והדמות של אבא, כמישהו שהיה בגליל והיה מאוד פעיל ברמה הארצית, דבר מאוד מאוד משמעותי. שגם משפיע עליך. אותי. הלאה. כן. בבחירה שלך, מה לעשות, למשל, בשירות הצבאי, נכון? אתה בהתחלה מתמיין לטייס, אחר כך עובר לצנחנים. כן, טייס זאת הקלה, פשוט לא התקבלתי לשום דבר טוב על האדמה. אבל ידעתי תמיד שהמקום שלי זה כאן. כשאני מודח מקורס טייס, אז המפקד טייסת קורא לי, אומר לי, תשמע, עד היום מדחנו 70% מהקורס. לא היה לנו אף פעם אחד שהוא היה כל כך טוב על הקרקע וכל כך גרוע באוויר. אז אמרתי לו, פשוט לא ידעתי מה אני עושה פה כל יום. התקשרתי כל יום לאמא שלי להגיד לה שאני חותם ויתור. וזהו, בקיצור. ומשם אני מתחיל להתגלגל. ואז אתה מתחיל איזושהי קריירה צבאית, אבל ב-1996 בעצם יש עוד אירוע שהוא מאוד משמעותי. מה זה קריירה צבאית? באמצע הסדיר שלי אני נפצע פציעה יחסית קשה, משמעותית, שבעקבותיה בדרך כלל משתחררים משירות, קרב מאוד מאוד קשה. אני מאבד את אחד החברים הכי טובים שלי, חבר ילדות שם נולד שבועיים לפניי, עשינו כמעט הכל ביחד בחיים, ואנחנו משרתים כשני מממים מקבילים, בקרב הזה צריך לומר, מדינת ישראל כמערכת הביטחון לא הבינה את הסיטואציה במנהרות הכותל. היא הופתעה בהחלט מהתגובה הפלסטינית. יש לנו 17 הרוגים
לצהל בכל יהודה ושומרון ביומיים, זה מטורף, זה פעם ראשונה שקורה דבר כזה. ואולי גם אחרונה, 17 הרוגים ביהודה ושומרון, לא היה דבר כזה אפילו לדעתי. אגב, אתה כמפקד באותם רגעים, אתה מבין מה עליך לעשות? אתה בעצם נקרא לחלץ פצועים, נכון? אתה מבין אם זה לחלץ אותם, או לצאת להילחם, או איך... קודם כל, הייתה בעיה, תמיד יש בעיה במלחמה, באירועים מבצעים, אנחנו קוראים לזה ממלכת אי-הוודאות. הייתה בעיה גם בהגדרת המשימה, והייתה בהגדרה בעיקר בהבנת הסיטואציה. ואני מוצא את עצמי מנהל ויכוח עם המגד שלי באופן ישיר, אני חודש אחרי קורס קצינים, ויכוח שאני מבין שהמגד שלי גם כן יהיה לו אותו אחר כך עם הרמה הממונה, לגבי הוראות הפתיחה באש. לגבי זה שאני נמצא בסיטואציה שהיא בלתי אפשרית, ובכלל, יש שם עולות שם לא מעט דילמות לגבי המשימה, מה נדרש ממני, מה לא נדרש ממני, ואני מבין שאני צריך לקבל החלטות קשות. אני מבין שאני הולך לקבל החלטות קשות, שהמשמעות שלהם זה שיהיו הרוגים, שיהיו פצועים, זה יכול להיות אני, זה יכול להיות אחרים. ולצערי היו שם הרוגים, ואני גם נפצעתי מספר פעמים. שלוש פעמים, נכון? כן. ברגל, ביד. התחלה פציעה מאוד קלה ביד, שהיא מפילה לי הסימון. אתה מבין שנפצעת? כן, אבל פציעה וממשיך. מאוד קלה, ואני מחליט להמשיך. כי מה שעולה לי בראש זה מה שאמר המגד שלי בסדיר, במסלול, שכשמפקד בצהל נפצע זאת נורמה שהוא צריך להמשיך להילחם, וזה מה שרץ לי בראש. ואחר כך כשאני צריך לקבל החלטה קשה נוספת, אז אני אומר לך, פשוט אני נזכר שכשישבנו בבה"ד 1 עם המ"פ אילן עזרן, חבורה של 8 צוערים, ומדברים על מה שהתרחש במוצב המזח, אתה כאילו מרגיש את כל העוצמות, וזה אפרופו, למה מפקדים לא צריכים לאבד את הדוגמה האישית שלהם. וזה אפרופו מה המשמעות של הערך הקדוש שיש לנו לצהל. שכן, יש דברים שלא נוגעים בהם, שהם קדושים. הם קדושים, והם גם יחזיקו אותך ברגעים שאתה תצטרך לקבל את ההחלטות, של גם לוותר על החיים שלך בשביל המשימה הזו. ומה שעובר לי בראש באותם רגעים, שאני את המורשת הזו לא מפסיק. ממש במילים האלו. אני את המורשת הזו לא מפסיק. זה צרוב לי היטב, צרוב לי חזק עד היום, זה נותן לי כוח להמשיך להילחם, להרוץ לי לתזז בין הסמטאות, לקחת את ההחלטות הקשות שקיבלתי, וכולל את מחיר הדמים הקשה ששילמנו על זה, גם אם שגיתי, אבל זה מה שהיה מונח לפניי באותם רגעים. אז בעצם אתה נפצע 3 פעמים בקרב הזה, אתה גם מקבל רסיס בעין, ברגל וביד, באיזשהו שלב אתה כבר מתפנה, ואז גם משתחרר בהמשך, נכון? אני משתחרר מהצבא, קודם כל מבקשים אני להשתחרר. בגלל רמת הפציעה. כן, וכשאני מבין את זה, אז אני מרים טלפון למח"ט, מבקש ממנו להיפגש איתו ב-24 שעות הקרובות, אני פוגש אותו באותו יום. אני חושב שזו פעם ראשונה שלא ידעתי אם מותר לי לנסוע עם הקיר, פתאום אתה רואה בעין אחת, רק אז נוסע בנוסע או לא נוסע, אמרתי, אני נוסע, לא ישאל שאלות. רעיון ארוך ומתיש, ואז בסוף הרעיון הוא שואל אותי, מה העין הדומיננטית שלך? אני אומר לו, ימין. וכשהוא שואלתי את השאלה הזאת, אז אני מבין שהוא איתי בלהמשיך להישאר. אבל ההחלמה לא הולכת כל כך מהר, כמו שחשבתי. היא נמשכת קרוב לשנתיים, ובשלב מסוים אני משתחרר, חוזר קצת לעבוד במשק, לולים, מטעים, עניינים. שאגב, הפציעה בשלב הזה, אתה מבין שהיא גם לא רק פיזית? אני חושב שאני עוד לא מבין את זה, וגם אם היו לי הרהורים, אז הכנסתי את זה עמוק עמוק מאוד. אבל אני חושב שהחזרה, אני חוזר ישר לרכס רמים, לפעילות מבצעית חודרת בלבנון, להוביל מערבים, פתיחות ציר, ואני יודע שגם מתנהל איזשהו דיון ברקע על הכשירות המנטלית שלי, נקרא לעניין הזה. כי מה? כי אתה הופך להיות ממש... יותר עצבני, קצר? אני יודע את זה ממש במקרה, כי היו כל מיני קשיים בדרך. אבל אני לא מדבר על זה. אני לא מדבר על זה, ואני לוקח מחלקה שהייתה במצב מאוד מאוד לא פשוט. הודח שם הממ"מ, ואני מוביל אותה להיות כמחלקת מסלול, באחת המחלקות המובילות מבצעים בגדוד, נכנסת לסבב של הפלוגות הוותיקות, פרחות מסיעת, מבחינתי זו גאווה גדולה. לצערי, אני מאבד חייל בתקופה הזו, בנסיבות טרגיות של תאונה מבצעית, חייל רן אריאל, זיכרונו לברכה, שאני משאיל אותו לפעילות
בפלחות, כי הוא היה לו איזושהי קשירות מסוימת שצריכים אותו, והנקפדון שלו מדרדר לסלוקי, ובערב ראש השנה, ואחר כך, קיצור, אירוע קשה, למישהו שחזר אחרי שנתיים שיקום, לחטוף את זה לפנים, זה לא פשוט. אבל אנחנו ממשיכים הלאה. מתי אתה מבין בעצם שאתה חווה פוסט-טראומה? כל הזמן, אני חושב שכל תפקיד. אתה מבין את זה? יש איזושהי תחושה שאתה עובד על, אם כל החבר'ה עוברים על, עובדים על 3-4 סלד, דציבלים במנוע, אתה עובד על 7-8. ואתה מסתכל על ההתנהגות של החברים, ואתה שואל אם אצלך הכל תקין, ואתה, אתה יודעת, אני חושב שנכנסתי עשרות פעמים לבלטה. אני יודע שזה כרוך בירי. אני יודע שזה כרוך ביכולת התעכלות. אני אף פעם לא הצלחתי לעצור את הקפיצה הפיזית שלי בגוף מזריקת האבן שפוגעת בסופה הממוגנת. זאת אומרת, קבוע אני קופץ כך. והקשר שלי אומר לי, אופיר, אתה שמת לב שאתה קבוע איזה? ואני לא מקשיב ומשיך לדבר. ויום אחד הוא מתחיל לשתף אותי על חבר שלו מהתעכלות אחרת, שמתעורר בלילות עם פוסט-טראומה, ואני מדבר ולא מדבר, אני ממשיך. אני חושב שהאירוע הכי משמעותי שלקח אותי למציאות הזו, זה היה, היו המון, זאת אומרת, היה את הפעילות בטולקרים, והיה את חומת מגן, שלא הייתי בתפקיד, אבל אני כן מגיע לשכם. ואז אהרון חליבה שואל אותי אחרי המבצע, תגיד לי, איך זה היה בשבילך לעבור את שכם עוד פעם? ואני כזה, כאילו לא שמעתי את אהרון חליבה מדבר אליי, ממשיך ללכת, מתחמק מהשאלה. זאת אומרת, הייתה, ברור לי שהיה כאן איזושהי הדחקה, ויום אחד, לפנות בוקר, אמצע הלילה, מרים אותי, אומרים, יש לך פצועים בתור סמגד, 202 שלך פצועים בקבר יוסף. ו... מבחינתי, אמיתי, לא אמיתי, ואתה פשוט צריך לצאת ולחלץ. ולקח לי, הרגשתי שהתנאה של הקפצה של הכוחות, שהייתה קשה, והייתי צריך שם איזושהי עזרה מסוימת שהיא הייתה, אבל זה מאוד מאוד, היה לי לא פשוט. כי בסוף אתה כמפקד, צריך לקפוץ כמו טיל, להיות מוזנק לאירוע, אז אני מפקד על האירוע הזה, בסוף האירוע מתקשר אליי איזה 17 חסידי ברסלב, שאתה מוצא אחד עם פגיעת ראש, אחד עם פגיעת חזה אוויר, מפוזרים בסמטאות של שכם, עוד מישהי עם 6 כדורים ברגל, ואתה מנהל את זה בשיא הקור רוח, אבל אני מזרים כוחות, כאילו זה היה קבר יוסף ב-96, וזו מציאות מבצעית אחרת. ובסוף האירוע הוא מתקשר אליי סגן מפקד האוגדה, זה יוסי אדירי, הוא היה מח"ט שכם באירוע של הרב ורלינג, למי מהמאזינים שזוכר את המקרה. הוא אומר לי, שמעתי אותך כל הלילה בקשר, חשבתי עליך כל הלילה, נראה לי רק אני הבנתי מה עובר עליך. ובסיכום, המח"ט הראל כנף אומר לי, תשמע, אז כאילו תפקעת מצוין, הכל היה מצוין, אני רק הייתי עושה את זה עם פחות כוחות. וזה אירוע שאומר לי, אופיר, לך תטפל בעצמך. ואני מתחיל לטפל בעצמי, ו... פסיכולוג, או... איך ליחידה לתגובות קרב. שומר את זה בסוד, משתף מתישהו את המגד שלי, זה היה צריך המון אומץ. אנחנו נחשב שהיינו בגזרה הכי מאתגרת ביוש. גזרה של לילה-לילה מבצעים, ואתה לא פנוי נפשית בשביל זה. אבל זה משהו שאתה מבין, כי אתה רואה שהמשפחה קצת מתפרקת לך בידיים. התפקוד שלך בבית הוא אפסי, זאת אומרת, אתם מחכים שבועיים עד שתגיע הביתה. וכשאתה מגיע הביתה, אתה נזרק על הקורסה, אתה לא מפנה פח השפעה, אין לך כוח לילדים, זה משהו שהוא לא, הוא לא סביר. ולאט לאט בתהליך ארוך, של 4-5 שנים בערך, טיפול יחסית אינטנסיבי, חוזר לאט לאט לחיים. חוזר לחיים צריך להגיד, וגם מטפל בנושא החשוב הזה כאן בכנסת, גם בחקיקה, גם בבמה שאתה נותן לנושא הזה. אני יכולה להמשיך איתך עוד הרבה מאוד זמן, אבל לצערי נגמר לי הזמן. צריך רק להגיד בנושא כן. הזה, שיש לנו עוד המון לעשות, עשינו ככה, יש לנו עוד המון המון לעשות בטיפול, בלוחמים בכלל, ובנפגעי פוסט-טראומה בפרט. זה חשוב, כי... אני יודע שהציפייה שהיא הרבה הרבה יותר,
ואני אומר שאין שבוע לדעתי שאני לא מטפל בשניים או שלושה מקרים, ואני לא מגזים, במקרים פרטניים. המצוקה היא גדולה מאוד, יש לנו עוד הרבה מה לעשות, כולל היום בבוקר ואתמול בלילה. השר אופיר סופר, הציונות הדתית, תודה רבה לך על הרעיון. תודה רבה. עד כאן עניין אישי לשבוע הזה. בתוכנית הזו, כמו בשאר התוכניות, אפשר לצפות גם בחשבון היוטיוב של ערוץ כנסת. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא. המשך צפייה נעימה, להתראות.